שלום לכולם, לעוד פרק של זמן רוח. איתכם אלעד נחשון, ראש צוות רשתות חברתיות ב-Alma School for Humanity, בית ספר דיגיטלי שמציע תכנים, הרצאות וקורסים המבוססים על חוקי הבריאה האוניברסליים. איתנו כאן חגית, שלום. שלום אלעד. מורה ומייסדת של בית הספר, אלמה בית ספר לאנושות. והיום יש לנו פרק מיוחד על 10 הדיברות. יש ספר חדש שיוצא תחת ההוצאה לאור של Alma School for Humanity. חדשה שלנו, ממש מהתנור. 10 הדיברות, וזה הולך להיות פרק מאוד מאוד מיוחד. אנחנו נקריא ציטוטים ונראה מדוע ההבנה הנכונה של 10 הדיברות כל כך חשובה ונחוצה, ונראה גם בעיקר איך ליישם אותם בחיי היומיום שלנו. אז חגית, אנחנו מצלמים עכשיו את הפרק בישראל, ואת כאן איתנו בביקור לאחר סבב של המרכזים בעולם. מה שלומך? שלומי מצוין, תמיד שמחה להיות כאן. לראות איך בבית הספר שלנו גדל ברחבי העולם. אנחנו נועם בית ספר דיגיטלי, ואנחנו נותנים כמה שפות כבר הקורסים. יש לנו 8 שפות וגם ערבית. ערבית בדרך, כן. מאוד מאוד משמח. אז למרות שאנחנו בית ספר דיגיטלי, בעצם יש לנו גם מקומות בעולם שבהם נפתחים מרכזים פיזיים, שבהם גם אנשים יכולים להיפגש לא רק במרחב וירטואלי. אז מה לדעתך הקושי והאתגר שיש בתקופה הזאת, ולמה דווקא בחרתם להתחיל עם 10 הדיברות? בעצם יש דמיון מאוד גדול בין יציאת מצרים, אם אנחנו לוקחים את זה כקוד או כמודל, לא רק כסיפור היסטורי, בין מקום של מיצרים, בדרך לעולם חדש שזאת הארץ המובטחת, ובאמצע יש איזה מדבר שצריך לעבור בו חניכה. ובמדבר הזה בעצם בני ישראל מקבלים 10 חוקים, 10 הדיברות, שאמורים להנחות אותם ולתת להם את ההכוונה הנכונה, להיות אנשים חדשים, משוחררים מעבדות, בפנימיותם, בדרך לארץ המובטחת. אני חושבת שאנחנו נמצאים בתקופה מאוד מאוד דומה, כן? עולם ישן, מטריקס, שאנחנו רואים שהוא קורס, מי שמעז לפקוח את העיניים ולהתעורר ולצאת לעבר הלא נודע, שזה העולם החדש, אז גם הוא צריך הכוונה. ואני חושבת שהחוקים האלה, כיוון שהם שייכים למערך חוקי הבריאה, הם רלוונטיים ברגע שמבינים אותם, ואת הפרשנות הנכונה שלהם, הם רלוונטיים עבורנו, אפילו יותר ממה שהם היו רלוונטיים לפני 3,000 שנה בערך שמשה קיבל אותם ונתן אותם. בהחלט, אנחנו נראה את זה, וגם אני הבאתי כל מיני ציטוטים מהספר, גם דיברנו על זה ככה לפני הפרק, וסיפרת לי שלא רק מתחילים ב10 הדיברות, בהוצאה לאור של בית הספר, אלא גם שההוצאה לאור הולכת לספר את הסיפור של הרבה מאוד שליחים שהגיעו לאורך האנושות, ובדיוק במקום הזה, זה המקום שיש גם את ההזדמנות להרבה מאוד אנשים לחקור בעצמם, לקרוא, לראות, ובעצם התקופה הזאת מביאה אותנו, או מכריחה אותנו לאקטיביות רוחנית, לחקור בעצמנו. נכון. בעצם יש לנו כמעט 40 ספרים שהם בשלבי הכנה. 40. 40, כן, תרגום ועריכה. ובעצם הספרים האלה מספרים את הסיפור של כל ההיסטוריה האנושית. מהפירמידות של מצרים, אטלנטיס, דרך כל השליחים השונים, זרעוסטרה, בודה, מוחמד אפילו, ישוע כמובן, משה, קרישנה, לאו צה, כל ההיסטוריה האנושית, טרויה, קסנדרה. אנחנו מספרים את הסיפור האמיתי של ההיסטוריה האנושית, מהזווית הרוחנית כמובן, ואיך כל התורות שהשליחים השונים האלה הביאו בעצם עובדו לדתות. וזה נכון מה שאתה אומר, כאילו אנשים בטח שואלים, אז למה שאנחנו נאמין שזאת האמת? אני אומרת שאנחנו חיים בתקופה של מזלנו ולשמחתנו, לשמחתה של הרוח שלנו, האמת יוצאת אל האור. והאמת נחשפת בכל המישורים, לא רק במישור הכלכלי והפוליטי בעולם. וזה דורש מכל אחד מאיתנו לא להאמין לאף אחד, לא לצייץ צייתנות עיוורת, אלא ללכת ולחקור, לא רק את 100 השנים האחרונות, אלא את אלפי השנים האחרונות שלנו כאנושות. אז זה הזמנה, כמו שאתה אמרת, לאקטיביות רוחנית. אני יכול להגיד מהמקרה שלי, שכשאני ראיתי כל מיני שקרים או דברים שלא הסתדרו לי, אז בעצם מאיפה להתחיל?
מאיפה אני יכול להתחיל ולראות מה נכון ומה לא, איך מרכיבים את הפאזל. ובגלל זה מאוד מאוד התחברתי לעשרת הדיברות ולספר הזה, כי הוא מניח איזושהי מפה שהיא מרחיבה את הפרספקטיבה שהתרגלנו לחשוב עליה בתור ילדים. כלומר, אנחנו נראה לאורך הדיברות שיש פה פרשנות הרבה יותר רחבה ממה שהתרגלנו לחשוב עליה. תראה, כשאנחנו קוראים ללקיחת אחריות בעידן החדש, זה גם אומר שאנחנו נבין, ככל שאנחנו ניכנס יותר לעומק, שאנחנו לא קורבן, שאנחנו לא מסכנים ושאין מקריות. אני תמיד אומרת ששלושת המושגים האלה שייכים מהעולם הישן. ברגע שאתה נכנס ורואה את מארג חוקי הבריאה, ואיך שכל אחד מאיתנו תובע את הגורל שלו, במהלך כל הגלגולים שלו, אז אנחנו בעצם מקבלים אחריות, ויחד עם אחריות יש לנו חופש. חופש ואחריות הולכים תמיד ביחד. אם אני רוצה להסיר ממני אחריות, גם אין לי חופש לבחור. אז הרבה פעמים אתה נתקע רק בלהסתכל מה עשו לנו, והשקרים, ורימו אותנו. אז אתה נתקע בתודעה של קורבן. וכשאתה נכנס יותר לעומק, שזאת ההזמנה להיכנס להבנה של חוקי הבריאה, אז תמיד שאתה לא קורבן. ואז אתה מתחיל, במקום להסתכל על המציאות ולהתבאס, אתה מתחיל להבין שיש לך המון כוח לשנות את המציאות, קודם כל בחיים שלך, וזה מתחבר לדברים שדיברתי עליהם בתחילת השידור שלנו. יש עוד אנשים שהולכים בדרך הזאת, ובשוליים מתחילים לבנות בעצם בשמחה את העולם החדש. זה מוביל אותי לשאלה של, את יודעת, היה לך לאחרונה הרצאה שנקראת נביאים מול אימפריות, ושם גם דובר על עשרת הדיברות ועל מפה, שאם אנחנו עוקבים אחריה, רק כך נוכל להגיע לאחדות אמיתית במחשבה ובמעשה. כלומר, עשרת הדיברות נותנים לנו איזשהו עוגן בתוך כל התקופה הזאת של השינוי, שעליו אנחנו יכולים להסכים ולבנות ביחד. נכון. אחד הציטוטים שמאוד אהבתי גם מההרצאה שלך, שתכף נקשר את זה גם כמובן לספר עשרת הדיברות, בהוצאת Alma School for Humanity, אמרת שם ששום עם לא נוכל מפלה ונכבש מבחוץ, לפני שהוא השמיד את עצמו מבפנים, מתוך חוסר מוסריות וניוון פנימי. אז איך זה קשור להרצאה, לנביאים ולתקופה הזאת? קודם כל, אני לא אומרת את זה, זה פשוט אפשר לראות את זה במהלך כל ההיסטוריה של עם ישראל. אנחנו יודעים שחורבן בית ראשון ושני והגלות שבאה בעקבותיהם היו תוצאה של ניוון פנימי, כן? עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים, ואחר כך שנאת חינם, שגם לזה אפשר לפרט, אבל רק הניוון הפנימי מאפשר את החולשה שאחר כך האויב מבחוץ יכול לכבוש אותנו. אז כשאני מסתכלת היום על המצב פה בארץ שלנו, אני רואה שאנחנו הגענו באמת לשפל המדרגה מבחינה מוסרית. ולכן זה הדבר שאנחנו צריכים לתקן אותו, כדי ששום דבר מבחוץ לא יפיל אותנו. אני רוצה להביא ציטוטים מתוך הספר, שלי לפחות באופן אישי מאוד חידדו בתוכי את הפרספקטיבה הנכונה על עשרת הדיברות, ובעיקר איך אפשר ליישם משהו שנראה אולי במבט ככה ראשון מאוד ערכאי, מאוד לא קשור. לא שייך לדעת, מה זה קשור אליי. לא כך קשור לתקופה הזאת, אבל אני ממש ראיתי איך זה מתקשר גם לחיי היום-יום שלי, וגם לחוקי הבריאה, שבעצם משתלבים באופן מאוד הרמוני וטבעי עם היותי אדם. נכון. אתה יודע, יש ספר של בשבי זינגר, אני חושבת ששמו צלים על האדסון. קראתי אותו לפני המון שנים. ויש שם קטע שאחד הגיבורים מדברים על עשרת הדיברות, ואז הם אומרים, תשמעו, אם האנושות הייתה שומרת רק את עשרת הכללים האלה, אנחנו היינו במקום אחר, לא היה צריך משטרה, לא פצצת אטום, הכל היה מצוין, מי שמדבר איתו אומר לו, כן, אתה צודק, אבל כשאני רואה אישה יפה ברחוב, אני שוכח את הכל. אז באמת אני חוזרת אומרת, אם אנחנו מבינים את העומק של עשרת החוקים האלה וחיים אותם, יש לנו בסיס לבנות כאן חברה מוסרית עם חוסן מוסרי, שאפשר לנו באמת להיות באחדות ולא להתפרק על ידי גורם חיצוני. אז אני רוצה להתחיל מהדיבר הראשון שנקרא, אנוכי אדוני אלוהיך, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, ולצטט ציטוט מתוך ההסבר של המחבר על מה בעצם הדיבר הזה מתכוון. כן, כי רוב האנשים שאם הם קוראים את הדיבר הזה, אם הם זוכרים אותו מימי בית ספר, הם בטח חושבים טוב, ומדובר על תקופה שבה אנשים
השתחוו לכל מיני פסילים ואלילים, וזה כבר לא רלוונטי, אז עושה על זה וי ומתקדם, ואנחנו נראה שהוא מאוד מאוד רלוונטי, כן? אני זוכר יש איזשהו שיעור מתוך הקורס הדיגיטלי שהנחית, Let Me Spirit Go, שדיברת בעצם על עבודת האלילים הזאת, ואני ראיתי איזשהו איור שמראים מישהו במצרים, משתחווה לאיזשהו פסל, ואז מראים מיד את אותה סצנה עם איור אחר, אותו בן אדם בלבוש מודרני, והפסל מתחלף לכסף, לטלוויזיה, לכרטיס טיסה. ממש ראיתי איך ההיסטוריה פשוט חוזרת על עצמה, אבל רק התוכן משתנה. והספר הזה עוזר לנו לראות איך התוכן מתקשר לחיים המודרניים. איך בעצם לספר את 10 הדיברות במילים שלנו בתקופה הזאת. נכון. אז בואו נקרא מה הוא אומר על הדיבר הראשון. לאחד יש ילד שבאמת חשוב לו יותר מכל דבר אחר, ושעבורו הוא יהיה מוכן להקריב כל קורבן, תוך שהוא שוכח את כל השאר. השני מעמיד את התענוגות הארציים הרבה מעל כל יתר הדברים. וגם עם הרצון הטוב ביותר, בסופו של דבר הוא לא יהיה מסוגל לוותר על תענוגות אלו בעבור שום דבר. לו היה ניצב בפניו אתגר שכזה, המציע לו בחירה חופשית. השלישי אוהב את הכסף, הרביעי את הכוח, החמישי אוהב אישה, אחר אוהב את ההכרה הארצית. ושוב, בכל הדברים הללו הם כולם אוהבים בסופו של דבר רק את עצמם. אז אני מבין שיש פה הרבה מאוד עבודת אלילים מודרנית של היום. כן. אתה יודע, היה סיפור שאני גם מספרת אותו בקורס של Let My Spirit Go, שזה הקורס הבסיסי שלנו שבעצם מתחיל לפתח את התודעה הרוחנית. בהקשר לדיבר הזה, זה סיפור אמיתי על אישה שהבן שלה חלה בפרקינסון, אבל בכל מקרה היא סיפרה לי שהבן שלה ממש חולה וממש צעיר, מיום אחד לשני הוא נהיה מאוד חולה, והיה לה מאוד מאוד קשה, הגיעה ככה שבורה, והתחלנו לדבר על הדיבר הראשון, ודרך השיחה איתה, בעצם אני רוצה להסביר לצופים שלנו, מדוע גם לשים את הילדים שלנו במקום הראשון בחיים, זה דבר לא נכון. כן? מה זה בעצם אומר לשים את אלוהים מעל הכל, ולהבין שזאת לא תחרות, כן? אז בעצם אני שאלתי אותה במהלך השיחה, מה הדבר הכי חשוב בחיים שלה, והיא ענתה, כמו שרוב האנשים היו עונים, הילדים שלי. ואז אמרתי לה, תראי, זאת בדיוק הבעיה, כי ברגע שאני שם משהו במקום הראשון, זה אומר שמהדבר הזה אני בעצם שואב את הכוח שלי. ואם הדבר הזה נופל, אם אני שם את הכסף במקום הראשון למשל, כן? ומזה אני שואב את כל הכוח שלי, ופתאום אני מאבד את כל הכסף. האדם נופל איתו ביחד. אז אתה מאבד את הכל, אתה מאבד את מקור הכוח. ואם אתה שם את הילדים, ואולי רק הילדים עוזבים את הבית, אז פתאום אתה נכנס לדיכאון הקן המתרוקן, או חס וחלילה קורה להם משהו. אז הילד הזה היה באמת הדבר הכי חשוב בחיים שלה, וברגע שהוא נהיה חולה, לא היה לה מאיפה לשאוב את הכוח. אז לא רק שהיא הייתה בהתמוטטות, היא גם לא יכלה לעזור לו. זאת אומרת שבין אלוהים לילדים שלנו, בדוגמה הזאת, אין בעצם תחרות, אלא ברגע שאני שם את אלוהים מעל הכל, כן, וצריך בעצם להבין לעומק מה זה אומר, זה אומר שאני מחובר למקור כוח, ששום דבר ואף אחד לא יכול לקחת ממני. ואז בעצם יש לי את האפשרות להעניק את הכוח הזה גם לאחרים. אנחנו גם רואים את הסיפור הזה במקורות, בסיפור עקדת יצחק, שאת בעצם מלמדת שהוא למעשה קוד. מה זה אומר? זה אומר שאברהם לא התבקש להרוג את הבן שלו ולשחוט אותו. זה שוב הבנה לא נכונה של סיפורי התורה, שאנשים קוראים אותם ברמה הארצית, ואחר כך גם מתרעמים איך זה יכול להיות. כן, איזה אל מבקש ממי שמאמין בו להרוג את הבן שלו. בדיוק, שהוא חיכה לה כל כך הרבה שנים. אז מה שקרה זה שאברהם, הוא קיבל משימה, בעצם להביא לכל האנושות את בשורת המונותאיזם, וללמד את הדיבר הראשון. וכמו כל אדם שנקרא להביא בשורה, את זה לא מקבלים על זה תואר באוניברסיטה, הוא היה צריך לעבור בתוך החיים שלו ניסיונות וחוויות שיביאו אותו לידיעה מה זה לא להיות באטאצ'מנט לשום דבר. אז הוא מתחיל בלך לך, תעזוב את הארץ שלך, ואחר כך תעזוב את אשתך, שם הסיפור במצרים, ואחר כך מאבד את הכסף שלו, ואחר כך את האחיין שלו שהוא צריך להיפרד ממנו מילות. ובסוף הוא מגיע למבחן הקשה ביותר, שזה הבן שלו. עכשיו, כל סיפור העקדה הוא בעצם משהו שמתרחש בתודעה של אברהם. בעולם הפנימי שלו. בעולם הפנימי שלו, אברהם קולט שהילד הזה הפך להיות הדבר הכי חשוב בחיים שלו. הוא מתחיל להסיט אותו בעצם מהמשימה. בדיוק, הוא מתחיל לשאוב את הכוח מהילד הזה. ואז ברגע שהוא קולט את זה, כל הסיפור שהוא שומע הזה בעולם הפנימי, הוא מבין שהוא חייב לקחת את המאכלת, ולהוריד את הילד מהמקום הזה.
הילד הזה לא יכול להיות המקום הראשון, ואז הוא עושה את האקט הזה, חותך אותו, שם את אלוהים חזרה במקום הראשון, בעצם עבר את המבחן הגדול ביותר שלו, ואז בעצם הוא יכול להיות האב של אומה חדשה, שאמורה להביא את הדיבר הזה אל כל האנושות. זאת הייתה התוכנית המקורית, כן, אתה יודע, שנברחו בך כל משפחות האדמה, זה לא רק היה עבורנו. אני רוצה אבל לשאול, איך אני כבן אדם שאולי לא מגיע מהדעת, איך אני יכול לפתח את מערכת היחסים שלי עם אלוהים בחיי היום-יום שלי, במקום האישי שלי? איך הדיבר הזה יכול להגיע לתוך חיי היום-יום של האנשים ששומעים אותנו פעם ראשונה? אוקיי, אז קודם כל אנחנו צריכים להבין, היום מדברים הרבה על הנדסת תודעה ומלחמה בתודעה, וכמה תודעה זה מאוד חשוב, שהכל מתחיל בתודעה, רק מה שאנשים לא מבינים, שהיום יש לנו בעצם 3 תודעות, לא אחת, כמו שהיינו אמורים, שהייתה אמורה להיות לנו. יש לנו תודעה אינטלקטואלית, שאני מודע למחשבות, כן. יש לנו תודעה רגשית, שאני מודע לרגשות, ויש לנו תודעה רוחנית, שהיא לרוב מאוד מאוד מוזנחת. תודעה רוחנית זה אומר שאני יכול לדעת ולתפוס דברים, קודם כל ברמה הארצית באינטואיציה, ושאני יכול לפתח את האינטואיציה הזאת מעבר ל5 החושים. כן? אז כדי בעצם להתקשר לאלוהים, או לדעת מה מערכת היחסים שלי עם אלוהים, או מהרצון שלו יותר נכון, שזה חוקי הבריאה, אני חייב להתחיל לפתח את התודעה הרוחנית. ברגע שאדם נכנס לפיתוח של תודעה רוחנית, ומגלה את הקשר שלו עם הבורא, והוא חי את הדיבר הראשון, אז התוצאה של זה, וזה באמת ככה, ואתה יודע את זה, זה שהוא חי ללא דאגה, וללא פחד. תחשוב על זה שאנשים עושים כל מיני מהלכים, נגיד כלכליים, למשל, למה? כי מפחדים שלא יהיה להם. כן. הם חיים כל הזמן בפחד ובדאגה שיחסר להם, או שיקרה איזה אירוע ולא יהיה להם. וכשאתה קוראת את הברית הזאת בין הרוח שלך לבין אלוהים, וחי על פי חוקי הבריאה, אתה פשוט יודע, כן? כי באינטואיציה של הרוח יש ידיעה, זה לא מחשבה, זה לא הרגשה, זה ידיעה שכל מה שאתה צריך עבור המסע שלך, בדרך אל האמת ואל האור, יינתן לך אפילו לפני שתבקש אותו. בדיוק מכאן אנחנו מגיעים גם לדיבר השלישי, כן. שמלמד אותנו איך אנחנו יכולים לעצור כדי לשמוע את כל הרוח שלא נשמע בכלל. כן. זכור את יום השבת לקודשו. כך כותב המחבר. שמרו את יום השבת לקודשו. אתם. המילים קובעות בבהירות כי אתם הם אלו שצריכים לקדש את יום השבת, שעליהם לעשות קדוש בשביל עצמכם. יום השבת הוא הזמן למנוחה, כלומר הזמן לשבות מעבודתכם, אותה אתם מחויבים לעשות בדרככם על פני האדמה. אך אינכם מקדשים את זמן המנוחה, את יום השבת, אם אתם שואפים לדאוג רק לגופכם. אף לא על ידי חיפוש הסחות דעת במשחקים, שתייה או ריקודים. השבת צריכה להובילכם להתבוננות שלווה בחשיבתכם ובתפיסתכם האינטואיטיבית, לסקירה של חייכם הארציים עד עתה, ובמיוחד להתבוננות על ימי העבודה של השבוע האחרון שקדם לשבת, כדי שתוכלו לשאוב מהן תובנות מעשיות לעתידכם. 6 ימים תמיד ניתנים לסקירה, תקופה ארוכה יותר נשכחת בקלות. אז איך אנחנו יכולים לכבד או לקדש את השבת על פי הדיבר הזה? אוקיי, אז קודם כל אנחנו צריכים לצאת מהחיווט השגוי ששבת שייכת לדתיים, או שייכת ליהודים, כי החוקים האלה הם אוניברסליים. אני אומרת, הם ניתנו לעם ישראל במטרה להפיץ אותם לעולם. זה דבר אחד שצריך להבין. דבר שני שצריך להבין שמנוחה, במובן של ההנחיה של הדיבר הזה, זה לא לעשות כלום ולהיות בפסיביות אחרי שכל השבוע רצנו אחרי הזנב של עצמנו. המטרה היא לאפשר מרחב של זמן שבו הרוח שלנו אקטיבית. כלומר, בכלל לא מדובר על מנוחה גופנית. לגמרי, זאת אומרת, אולי המנוחה הגופנית זה כדי לעזור לך להיות באקטיביות פנימית, אבל לא מדובר פה על להיות פסיבי, על לשבת מול הטלוויזיה, לאכול, להיות בים, לשכוח את הבעיות, ובכלל לישון מבחינה פנימית, אלא שהצרכים החומריים שלך מסודרים, אתה לא חושב עליהם, אתה לא מתעסק בהם, כן? אתה לא צריך גם לדאוג. לדאוג זה משהו זה רגע של בן אדם שהוא לא מחובר לרוח, אבל אתה עוצר רגע את העיסוקי החולין שאנחנו כן אמורים להתעסק בהם במהלך 6 הימים.
ואתה יוצר לך מרחב, וכל אחד יכול ליצור את המרחב הזה מה שמתאים לו. אחד מתאים לו להיות בטבע, אחד מתאים לו לשמוע מוזיקה, אחד מתאים לו לעשות מדיטציה, אחד מתאים לו ללכת לבית כנסת. כל אחד מתחבר בצורה אחרת לרוח שלו, ואז הרוח, העולם הפנימי שלנו הופך להיות אקטיבי. מה עבר עליי בשבוע הזה? מה למדתי? ממה התפתחתי? אתה פתאום, כשמתרגלים את זה, פתאום מגיע לך איזה זום על איזה אירוע שקרה לך שבוע, עם האישה שלך, עם הילד שלך, עם החברים שלך בעבודה, ואתה אומר, אני מתקדם. כשלא נגיע למצב העצוב, שבעצם את הסקירה הזאת אנחנו עושים רק רגע לפני המוות. רצים, ולפני שאנחנו מתים רגע, אז מה היה פה? בשביל מה רצנו? זה מזכיר לי ציטוט שהוא אומר על הדיבר הזה, לקדש משמעו לא לבזבז. למה הכוונה כאן? כן, לא לבזבז את החיים, לא להתעורר כשמאוחר מדי. לקדש זה גם לייחד משהו, להפוך אותו למיוחד, כן? שאיש מקדש אישה או אישה מקדשת איש, אז יש הרבה גברים בעולם, יש הרבה נשים בעולם, ואתה מייחד את זה. אז אתה לוקח את הזמן הזה והופך אותו לזמן מיוחד, כדי לא לבזבז את החיים שלך. וכמו שאמרת, זה נכון שהיום יותר קשה לנו לעצור ולהיות באקטיביות פנימית מאשר פעם. אתה יודע, בסיפור עם משה הרי לוקח את בני ישראל במדבר, ועושה להם טריינינג של מה זה להיות free spirit. ואז מגיע יום השבת, והוא, לא יודעת אם אתה זוכר את האימון הזה, הוא אומר להם, טוב, אתם תצאו כל יום ללקט את המן, אסור לכם לקחת יותר ממה שאתם צריכים, כי אם אתם תיקחו יותר ממה שצריכים, זה ירכיב. ביום השבת אתם תקבלו מנה כפולה ביום שישי, וזה לא ירכיב, ובשבת שבו בשקט ותתרגלו את האקטיביות הרוחנית. כי הם לא היו רגילים בזה בכלל. אז הם לא יכלו, הם יצאו ללקט את המן, הם לא יכלו לשבת בשקט, ותחשוב שאז לא היה להם פלאפונים וטלוויזיות ומסכים ורשתות. העבד הוא לא יכול, הוא כל הזמן דואג, וקשה לו להיות אקטיבי בפנימיות שלו. אז זהו, האתגרים הם הרבה יותר גדולים ממה שהיו פעם, בדיוק כמו שדיברנו בדיבר הראשון, משום שיש להם המון הסחות דעת. תסתכל על החבר'ה הצעירים, הם לא יכולים, אפילו בינם לבין עצמם, לא ביום השבת, הם לא יכולים לנהל שיחה בלי להסתכל על הסלולרי. אתה יכול גם לקחת את הדיבר הזה לזוגיות, אתה זוג שיושבים ביחד, הם מקדישים איזה זמן, לא רק לדבר על מה צריך לעשות, מה לקחת, מי קנה, מי הביא, אלא על טיב היחסים ביניהם. אז העצירה הזאת היא הכרחית כדי לבנות את כל המערכות היחסים שלנו, את ההתקדמות האמיתית שלנו בתוך החיים. אני רוצה שנתקדם לדיבר הבא, הדיבר הרביעי, שקודם כל יש בו שני חידושים שאותי ממש הפילו מהרגליים. כן. קודם כל הוא אומר שהצורה הנכונה של הדיבר זה כבד אב ואם, ולא כבד את אמך, את אביך ואת אמך, שאני מדבר על זה עוד מעט. אבל יותר מזה הוא בכלל אומר, אל תתייחסו בפן האישי, אלא תתייחסו לתפקיד שלכם כהורים. אני אצטט מהספר, דיבר זה מקיף את מושג האבהות והאימהות, במקום את האישיות הפרטית. על כן הוא אינו פונה בראש ובראשונה לילדים, אלא להורים עצמם, ותובע מהם לכבד את האבהות ואת האימהות. הדיבר מטיל על ההורים חובה מוחלטת, להיות מודעים תמיד ובאופן מלא למשימתם הגבוהה, ובכך לשים לנגד עיניהם את האחריות התמונה בה. אז מה החידוש בהסבר הזה לפי הפרשנות הזאת? אז זה לא דיבר שמיועד לילדים. תחשוב כמה ילדים בעולם, או כשהם כבר אנשים מבוגרים, שהם קוראים את הדיבר הזה, וזה מביא אותם לידי קונפליקט. כי איך אתה יכול לכבד הורים שלא מכבדים את עצמם? שהם שיקורים, שהם בוגדים, שהם אלימים, שהם לא ישרים, זה יוצר קונפליקט בתוך העולם הפנימי של הילד, ושל הילד שכבר הפך מבוגר. בעוד שלמעשה הדיבר הזה קורא להורים, לכבד את הקונספט של אבהות ואימהות. וזה מתחיל לפני שאפילו האמא בהיריון, כן? אז מה זה אומר לכבד את הקונספט של אימהות ואבהות לפני ההתעברות? זה אומר שבין בני הזוג צריכה להיות מודעות וחיבור רוחני והבנה שהם מושכים נשמה לעולם הזה. איך אפשר לפתח הורות מודעת מתוך הדיבר הזה? אז הורות מודעת, שוב, היא מתחילה בזה שאתה מפתח את התודעה הרוחנית שלך. זה לא תודעה רגשית, זה לא תודעה אינטלקטואלית, זה תודעה רוחנית. מה זה להיות הורה? להיות הורה, אתה מבין שבעצם יש לך, כשאתה מסתכל על זה מהתודעה הרוחנית, הוא לא שלי, הוא פיקדון. זאת נשמה שהתגלגלה לתוך גוף, שההורים נתנו את המשכן הזה, והתפקיד שלנו כהורים זה ללוות את הנשמה הזאת במסע.
זה לא כדי שהיא תאדיר את האגו שלנו, זה לא כדי שהיא תסדר לנו את כל החסכים של דברים שאנחנו לא הצלחנו לעשות, או לא הצלחנו לעשות מספיק טוב. ואז אנחנו יודעים שיש בילדות עד גיל הבר מצווה, שזה בעצם הפריצה של הרוח העצמאית של הילד, מה אנחנו צריכים לשמור, כדי שהבסיס לפריצה הזו יהיה בריא ונכון, כן? אז זה לא להעמיס על הילד כל מיני אמביציות אינטלקטואלית שיש לנו, לשמור על זה שהוא יהיה בקשר עם הטבע ועם אומנות, כן? כדי שהפריצה של הרוח תהיה הרמונית, לשמור על אוכל בריא, לשמור על בית הרמוני. מה זה אומר? זה אומר שההורים נמצאים בקשר עמוק ביניהם, שיש אווירה טובה בבית. רק את הדבר הזה, תחשוב כמה קשה היום לאנשים שחיים בתוך המטריקס ולא מודעים, כמה הבית הוא מקום רעיל מבחינה אנרגטית. אז החובה של ההורים לדאוג לכל הדברים האלה. ואז החובה הזאת ממשיכה, תכף נגיע לדיבר של לא תרצח, אז היא מתקשר לזה. ברגע שהנשמה מתחילה לפרוץ, אז התפקיד של ההורים זה לעזור לילד לגלות, אוקיי, מה הילד הזה בא להביא לעולם? מה הכישרונות שלו, מה החסרונות שלו? אם אתה ללא מודעות רוחנית, אתה מאוד בקלות יכול לנצל את הילד הזה לטובת הצרכים שלך, בכלל לא לשים אליו לב. אז אנחנו מגיעים ללא תרצח, כן? נקריא מהספר. הדיבר אינו אומר באופן חד צדדי, אל לכם להרוג חיים ארציים גשמיים, אלא מצווה בתמציתיות את הציווי הרחב והמקיף, לא תרצח. למשל, לאב מסוים היה בן. שאיפה ארצית קטנונית הניעה את האב להתעקש כי הבן ילמד בכל מחיר. אך בן זה ניחן במתנות, אשר דחקו בו לעשות דברים אחרים, אשר עבורם לא היה כל ערך בלימודים אלה. על כן היה זה אך טבעי כי לא היה לבן כל רצון ללימוד הכפוי הזה, ולכן הוא גם לא יכול היה לגייס את כוחותיו בשמחה לשם כך. הבן ציית, ובמחיר בריאותו הוא דחק בעצמו להיענות לרצון אביו. אך כיוון שהיה זה בניגוד לטבעו של הבן, בניגוד למתנות עמה נולד, היה זה אף טבעי שגם גופו יסבול מכך. מעניין לראות שהוא אפילו מזהיר שהדחקת הרצון האמיתי יכולה לפגוע בבריאות שלנו. כן, קודם כל צריך להבין שבגלל שיש לנו שתי תודעות חומריות, כן? תודעה אינטלקטואלית ותודעה רגשית הן תודעות חומריות. אז אנחנו קראנו את כל הדיברות האלה רק ברמה החומרית והארצית. קראנו לא תרצח, משמעו משהו פיזי, להרוג מישהו. כי זו הפרספקטיבה שהייתה לנו בעצם. זו הפרספקטיבה, כי זו פרספקטיבה חומרית. בעוד שכשאנחנו מתחילים לפתח את התודעה הרוחנית, אנחנו מבינים שאפשר לרצוח כל מיני דברים, ולא רק את הגוף הפיזי. למשל לרצוח כישרון של הילד שלך. לרצוח כישרון של הילד, אתה יכול לרצוח את הכישרון של עצמך גם. מה זה אומר? זה אומר שנגיד, אתה הגעת ברוח שלך, הגעת עם כישרון להיות צייר. ואתה לא צריך מישהו מבחוץ שירצח את הכישרון. והאינטלקט אומר, אין בזה פרנסה, והרגשות אומרים, לא יאהבו את זה. בדיוק. אז זאת אומרת, אתה בעצמך אפשרת רצח של הכישרון שבגללו אתה הגעת לעולם. כלומר, ככה הסוהרים מתגנבים לקול של האינטואיציה בדיוק. שלנו. אז זה לא רק שאנחנו יכולים לרצוח משהו אצל מישהו אחר, אלא שאנחנו יכולים בכלל לעשות את זה בתוכנו. כן, אז הדיבר הזה לוקח אותך, כשאתה מבין את הדיברות לא רק בממד הארצי והחומרי, זה לוקח אותנו למישורים אחרים. אתה גם יכול לרצוח למשל אמון. עכשיו מישהו נותן בך אמון, מאמין בך, הולך אחריך, ואתה עושה איזשהו מעשה ששבר לבן אדם הזה את האמון. וכמה קל להרוס אמון, וכמה קשה לבנות אותו בחזרה. נכון, זה רצח. ואתה עברת על הדיבר הזה. אז אנחנו לא יכולים לעבור על הדיבר הזה, להגיד, אני לא רצחתי אף אחד, לעשות וי להתקדם הלאה. אלא אנחנו צריכים להתבונן. איפה רצחנו ברמה היותר מעודנת? דברים אחרים בראינו, וגם בתוכנו. נמשיך לדיבר השישי. כן. לא תנאף. אז הוא כותב שהדיבר לא תנאף יכול להיקרא גם בשם לא תפר את שלום הנישואים. כן. והוא ממשיך וכותב, היכן שלא ניתן למצוא שלום והרמוניה, נישואים אינם ראויים להיקרא נישואים. כי אז אין הם כאלו, אלא מדובר בשותפות ארצית בלבד, אשר ככזו אינה נטולת ערך בפני אלוהים. ועל כן אינה יכולה להביא ברכה, באותו המובן אליו יש לצפות מנישואים אמיתיים. אז איך נכנסים למערכת יחסים מתוך חיבור רוחני ולא רק מתוך רגשות? כן. תראה, אנחנו מסתכלים היום בתקופה שאנחנו נמצאים ועבורים שהכל קורס. כל המערכות קורסות, כן? אבל לא רק זה קורס. יש גם קריסה בתוך המבנים היותר פרטיים. ובאמת הרבה אנשים מתגרשים. ושואלים את עצמם, למה כל כך הרבה אנשים מתגרשים? זה חלק מאותה קריסה של העולם הישן, כי
ברגע שניסויים מבוססים אך ורק על שתי התודעות החומריות, זאת אומרת, הרגשתי משהו, היו לי פרפרים בבטן, או איזו משיכה פיזית, או איזה... או על נוחות, כסף. נוחות אינטלקטואלית, טוב, הנה יש פה מועמדת או מועמד שמתאים לכל הליסט שיש. ויש הרבה אנשים שבוחרים מהמקום הזה בעידן של היום. נכון, אז זה לא מחזיק מעמד. היום זה כבר לא מחזיק מעמד. לכן אנחנו רואים את הקריסה גם בתוך המשפחה. מה ניסויים היו אמורים להיות? ולכן גם אנשים תופסים את הלא תנאף, רוב האנשים, תשאל אותם מה זה אומר. אומרים לא לבגוד, לא ללכת למיטה. שוב לסמן וי על הפרשנות החומרית והגסה ביותר. הארצית הגסה ביותר. בעוד שמה שהדיבר הזה מדבר, הוא מדבר על רמה הרבה יותר מעודנת. הוא קודם כל אומר ניסויים שאין בהם קשר רוחני. שהאיש והאישה לא התעוררו בכלל להבין מי הם באמת. אני יודע שהרבה נשים שהיו באות להתייעץ איתי והיו אומרות לי, אני רוצה למצוא זוגיות. אז הייתי שואלת למה? אז אני בדיכאון שאני לבד. אם את בדיכאון לבד, מה את רוצה למצוא? ואם את לא יודעת מי את, מה הנשמה שלך, איך את רוצה למצוא את הנשמה התאומה שלך? כן? אז הדיבר הזה אומר, נישואים נמצאים במקום שיש הרמוניה רוחנית. ששוב, אנחנו צריך לגלות את התודעה הרוחנית שלך, קודם כל כדי למצוא את הבן זוג שלך או בת הזוג שלך, ואז אתה אמור לשמור על ההרמוניה הזאת. אם אתה לא שומר עליה, גם אם לא הלכת למיטה עם מישהו אחר, משהו פה נשבר. כן? אז זה רמה הרבה הרבה יותר מעודנת של הבנה מה זה בכלל נישואים. זה לא אומר שאתה נשוי, אין לך ויכוחים או אין לך קשיים, אבל אתה צריך לשאוף לזה ששתי הרוחות האלה, שכל אחת מביאה איכות אחרת, ביחד הן נעות בהרמוניה. בעברית זה מאוד יפה, המילה נישואים, כן? זה להינשא אל על. הכרתי הרבה שנים בדרום אמריקה ובספרדית, נישואים זה קסמיינטו, וזה בא מהשורש של קסה, לבנות בית. זה קונספט הרבה יותר ארצי. בשפה העברית יש לנו קונספט גבוה, שזה להינשא אל על. אז מה זה הנשמה התאומה? זה מישהו שיש לו איכויות שמשלימות אותך או אותי. יש את הדיבר הבא, הדיבר השביעי לא תגנוב, שגם מזמין אותנו להסתכל באופן רחב יותר על המשמעות, כמו שאמרת, המשמעות הארצית, כן. הרחבה. כן. אז הוא כותב כך, כדי לקיים את הדיבר, האם אי פעם חשבתם באמת, מה הם בעצם נכסיו של האחר, שמהם אסור לכם לקחת דבר? לאדם האחר יש את כספו, תכשיטיו, בגדיו, אולי גם בית או חווה עם משק חי, וכל הנלווה לכך. אך הדיבר אינו אומר כי מדובר רק על טובין ארצי. ישנם ערכים שאינם אפילו יותר יקרים. נכסיו של אדם כוללים את שמו הטוב, המוניטין שלו בציבור, מחשבותיו, ייחודו האישי, כמו גם האמון לו הוא זוכה מאחרים. כן, אז זה לא רק לא לגנוב שוב דברים ארציים, ולהגיד, טוב, אני לא גנבתי מאף אחד, אלא זה, אתה יכול לגנוב ממישהו את השם הטוב שלו. וזה אנשים עושים בלי סוף, וזה גם מתקשר לדיבר הבא, כן? על עדות שקר, שגם זה לא רק ללכת בבית משפט ולשקר. הדיבר הבא ממש מדבר על מקלדת הרע, כן. כמו שאנחנו מדברים על זה הרבה, הוא כותב, כיוון שלאנושות כולה, חסרה לחלוטין, כי המטרה הגבוהה והמשותפת של כניסה למלכות האלוהים, אין לאנשים עוד מה לומר זה לזה בזמנים בהם 2 או 3 מהם נמצאים יחדיו. לכן הם מטפחים את התחביב המועדף עליהם של דיבור ודעות אחרים. רכילות. כן. אני פעם פגשתי מישהי שהייתה לי איתה איזושהי מערכת יחסים כקרובת משפחה. השיחות לא היו כל כך נעימות, אז פעם אמרתי לה, תשמעי, בוא נעשה הסכם שאנחנו לא מדברים על אף אחד. ואתה יודע מה קרה? מה קרה? לא היה על מה לדבר יותר. כן? אז ככל שבן אדם יותר עני ברוח, וככל שהעולם הפנימי שלו דל יותר, אז הוא כל הזמן מדבר על אנשים אחרים. והדבר הזה עושה נזק. והיום יש לנו גם רשתות, וכל אחד יכול להקליד כל מה שבא לו, ולהשתלח ללא רסן. וגם באיזה קלות זה קורה. באיזה קלות זה קורה. ואדם חושב, אני לא עשיתי כלום. הדיבר הזה רק מדבר על לא ללכת לבית משפט ולשקר. לא, אתה פוגע ברעך במילים הרעות שלך, שאתה מדבר אותם או מקליד אותם. ומעניין שהשתמש במילה פוגע, כי גם הוא מתייחס לזה. הוא אומר שאתם רואים מישהו שתוקף מישהו אחר ברחוב, זה נראה לכם ברור מאליו שהוא עבר על הדיבר או שהוא עשה מעשה רע. כן. אבל גם לרחל ולהפיץ שקרים, זו תקיפה. כן, הוא אומר שזאת גם תקיפה יותר חמורה.
ואנחנו הרבה פעמים יודעים את זה, למה אומר שזה יותר חמור, שאתה מדבר על מישהו רעה, שאתה כותב עליו כל מיני מאמרים בעיתונות שהם שקרים, כן? ואחר כך אנשים מסתמכים על זה. אנחנו יודעים שהרבה פעמים יותר כואב לנו מילים רעות שמופנות אלינו מאשר משהו פיזי. כן, זאת לך מכה, זה יכול להיות הרבה פחות גרוע מאשר מילים רעות. זה חודר לנשמה. בדיוק, אתה להלבין פנים של מישהו. אז אתה בעצם פוגע בו הרבה יותר מאשר אם היית פוגע בו פיזית. כן, אז אני רוצה להביא ציטוט מהדיבר התשיעי, לא תחמוד אשת רעך. כן. להביא שני ציטוטים מאוד מעניינים בהקשר הזה. דיבר זה מכוון ישירות באופן חד ובהיר, כנגד הדחפים הגשמיים החייתיים, להם האדם, למרבה הצער, מאפשר לעתים קרובות מדי להתעורר, ברגע בו הזדמנות מציגה את עצמה. בכך אנו נוגעים ידית בלב העניין, שהוא המלכודת הגדולה ביותר לבני האדם, שכמעט כולם נופלים בה ברגע שהם באים איתה במגע. ההזדמנות. אז אני רוצה לשאול, יש גם הנחיה מאוד חשובה שהוא אומר, שעלינו לשמור על הבזק הלהבה באח הבוערת של מחשבותינו טהור. כלומר, לשמור על המחשבות שלנו. איך זה מתקשר להזדמנות? אנחנו לא מודעים לכמה המחשבות שלנו יוצרות מציאות. אנשים חושבים, אני רק חושב, אני לא עושה שום דבר. והסברתי את זה באריכות בהרצאה נביאים מול אימפריות, שזאת הרצאה שפתוחה לקהל הרחב, נכון? ואפשר להקשיב לכל מי שרוצה. מה זה בעצם העניין הזה של מחשבות? למה כל כך צריך להקפיד על זה? לא רק כי סוף מעשה במחשבה תחילה, כי בדרך כלל, אתה יודע, המחשבות שלנו אחר כך באות לידי ביטוי במעשים, אבל אפילו אם לא באות לידי ביטוי במעשים, הם עולם שלם שמשפיע. איך זה משפיע בדיוק? איך המחשבה הקטנה האישית שלי יכולה להשפיע על העולם? אז אני נתתי דוגמה בהרצאה, כן, נתתי דוגמה שלמשל יש בן אדם שהוא צופה בפורנו ויש לו כל מיני מחשבות. והוא לא עושה עם זה שום דבר, הוא רק חושב. אבל המחשבה הזאת יכולה להגיע, כן, ולחזק מישהו שנמצא בקצה השני של הפלנטה. לחזק את המחשבה שגם לא יש. ולגרום לו לאנוס. כלומר, על פי חוקי הבריאה, אנחנו כן. קשורים אחד לשני בעולם המחשבות. בדיוק. דרך אז, המחשבה. נכון, אז בעולם הארצי אתה לא תקבל את זה שום עונש, כי בעולם הארצי מאנשים מישהו רק אם הוא עשה משהו. אבל על פי חוקי הבריאה אתה תהיה אשם, ויש לך חלק בפשע שהתבצע, רק בגלל שאתה חשבת על זה. איך אנחנו אמורים לשמור על המחשבות? אתה יודע, אני אספר לכם את הסיפור על מישהו שבא לאיזה מורה, וביקש ממנו ללמוד לעשות מדיטציה. והמורה אמר לו, אין בעיה, לך הביתה, ואל תחשוב על קופים, ומחר בבוקר תבוא ואני אלמד אותך. אז הוא אמר, מה כל כך בעיה? אני אף פעם לא חושב על קופים. אז לא בסדר, אם אתה לא חושב, אז תלך. אז הוא הלך, ואתה יודע מה קרה לו. כל הלילה הוא חשב לא לחשוב על קופים, לא לחשוב על קופים, לא לחשוב. בבוקר הוא בא, הוא אמר לו, לא רוצה ללמוד כלום, רק תוציא לי את הקופים מהראש. אז מה זה אומר? אז אנחנו לא יכולים בעצם לנצח את המחשבות השליליות שלנו, הלא טובות, על ידי זה שאנחנו לא לחשוב טוב. לשמור על ההבזק, זה אומר שאנחנו בקשר עם הרוח שלנו. אם הרוח שלנו טהורה, אם העולם הפנימי שלנו טהור, אז לפני שמשהו מתחיל, הרוח כבר מנטרלת את זה. עכשיו, ברגע שיש לך מטרה שהיא גבוהה, אז המחשבות שלך מסתדרות לפי המטרה הזאת. אתה לא יכול להסתובב בתוך המטריקס, ושהמטרות שלך יהיו דברים חומריים, ושהמחשבות שלך יהיו טהורות. זה פשוט לא ילך, וזה יכניס אותך לכל הזמן לקונפליקט נגד המחשבות. אבל אם אתה שיוויתי אדוני לנגדי תמיד, יש לך מטרה גבוהה בחיים, והיא זו שמניעה אותך, והיא זו שגורמת לך כל בוקר לקום ולעשות את הדברים, אז יהיה לך הרבה יותר קל לנטרל מחשבות שליליות. ואתה שומר על ההבזק, לפני מה זה מחשבה שאי אפשר להשתלט עליה? זה להבה, זה אש, שאתה כבר לא יכול להשתלט. אז לתפוס את זה ברגע שזה מתחיל, וזה אתה יכול לעשות כאשר הפוקוס שלך בחיים הוא פוקוס גבוה, יש לך מטרה גבוהה שאתה הולך לקראתה. כן? ואז אתה צריך לשמור בדרך מכל מיני הזדמנויות, שעשויות להכניס אותך למחשבות לא נכונות. כשאתה מתחיל לפתח את העולם הפנימי שלך, אתה גם מודע לחולשות שלך. ואתה יודע שאותם אתה צריך לטהר. אז אם יש לך חולשה של לכסף, אז אל תשים את עצמך בסיטואציות שהחולשה הזאת יכולה להתעורר. ואם יש לך חולשה למיניות,
או חולשה לאכילה, או חולשה לכל מיני דברים שיורידו את התדר שלך. אל תשים את עצמך שם. דיבר העשירי, לא תחמוד בית רעך ומשקו ובהמתו וכל אשר לרעך. ואני מצטט, בני האדם אינם יודעים על מניע רב עוצמה זה, שמאחוריו מצוי כה הרבה מהרוע. הם כבר אינם יודעים אפילו שקנאה זו, בצורותיה השונות, שולטת ומנחה כיום את כל מחשבותיהם ופעולותיהם. היא שוכנת באדם היחיד כמו גם בעמים שלמים. מנהלת מדינות, מולידה מלחמות, פילוג ומחלוקות בלתי פוסקות. אפילו כאשר רק שני אנשים צריכים להתייעץ על דבר מה. אז איך מתמודדים עם קנאה? כשאתה מקנא במישהו, זה יכול להיות רק בגלל שאתה לא מחובר למי שאתה באמת. תסתכל על עץ תפוח, הוא לא רוצה להיות עץ הגס. הוא תפוח. השמש לא רוצה להיות הירח. אבל בגלל שאנחנו לא מחוברים למי שאנחנו באמת, אנחנו כל הזמן מסתכלים והדשא של השכן ירוק יותר. כי ברגע שאתה מחובר לרוח שלך, כן, אז הרוח רוצה לעשות את המסע שלה. היא לא מסתכלת מי יותר טוב, מי פחות טוב, למה הוא ככה, למה אני ככה. היא נאמנה למסע שלה, כמו שעץ תפוח נאמן להוציא תפוחים. אז הדרך להתפטר מקנאה זה לגלות מה אתה באת לעשות בעולם הזה. בעוד שאם אתה נמצא רק בתודעה נגיד אינטלקטואלית, ואתה מרגיש את רגש הקנאה, אז האינטלקט יגדר את זה. כן, אנחנו קוראים לזה ב-Let my spirit go לגדר. אני מרגיש את הקנאה, לא נעים לי להוציא את זה, כן, כי זה רגש לא נעים לי, אבל אני לא מתפטר מזה, אני רק פשוט שם איזשהו ברקס, איזשהו גדר, כדי שזה לא יצא. אבל בתוכי זה עדיין אוכל אותי. למה לא יש יותר כסף? למה הוא נראה ככה? למה הוא יותר מצליח? כשאני מחוברת לרוח, אני חופשייה מכל ההשוואה לאנשים אחרים. זה לא מעניין אותי בכלל, אני פשוט נאמנה להקשיב מה אני באתי לעשות כאן. אז זה שחרור עצום להיות בתודעה רוחנית. ובהקשר של הדיבר הזה, אז שוב, אני חוזרת לדברים שדיברתי להם בהרצאה של נביאים מול אימפריות, שאנחנו, כשאין לנו תודעה רוחנית ואנחנו מסתכלים רק על המטריקס החיצוני, אנחנו נוטים להאשים את המנהיגים למשל, שהם חמדנים והם רוצים לעשות מלחמות, רק כדי שתעשיית הנשק תרוויח ולא אכפת להם מהאזרחים. אבל אני אומרת, כל המלחמות הגדולות האלה הם שיקוף של המלחמות הקטנות שיש לנו. מה הכוונה? אני שלחתי אנשים בהרצאה ואמרתי, תחפשו, אם אין לכם מישהו, אפילו קרוב משפחה, שאיתו אתם מסוכסכים, עד כדי זה שאתם לא מדברים איתו בגלל כסף. או שאתם נמצאים בקונפליקט עם מישהו ואתם לא מוכנים לוותר, ואתם במלחמות עולם איתו והולכים איתו לבתי משפט. אז המלחמות הקטנות האלה שאנחנו עושים, הן פשוט מלחמה ועוד מלחמה ועוד מלחמה של האגו, ושל האינטרסים האישיים שלנו, שפשוט יותר קטנים מהאינטרסים של הפוליטיקאים. אבל בסופו של דבר אותו דבר. אז אם אני רוצה להגיד, לבוא בטענות מול המטריקס, אני צריך לשאול את עצמי, האם אני לא תורם למטריק הזה בהתנהגות האישית שלי. ורק אם אני באמת אדם שאין לו קנאה, ואין לו מלחמה, ואין לו קונפליקטים על כסף, אני יכול לבוא בטענות לסיסטם. אבל אז אני באמת לא אעשה את זה, כי אני יודע שהדרך לשנות את העולם, זה לא דרך הפגנות, אלא דרך זה שאנחנו בעצמנו נשתנה. כן? גנדי כבר אמר את זה. יהיה אתה השינוי שאתה רוצה לראות בעולם. בהחלט, תודה לך חגית, גם על התוספות שלך, ותודה על הוצאת הספרים של Alma School for Humanity, על הוצאת 10 הדיברות. אנחנו נוסיף קישור לרכישת הספר, לסרטון הזה, ובואו נדבר בכמה מילים רגע על המחבר. בטח אנשים שואלים בבית, אוקיי, מי זה כבר המחבר שכתב את הספר הזה? ואנחנו לא מתרכזים בשם שלו, אבל כן, מה אפשר להגיד כמה מילים על מי שכתב את הספר? כן, אז קודם כל, העולם הישן מתעסק הרבה בבן אדם. מי זה הבן אדם שכתב או שאמר או שמרצה? בעולם החדש אנחנו נדע מי האדם על פי מה שהוא נותן. אז זהב הוא זהב ביד מלך וביד קבצן, ואנחנו צריכים להתחיל להתרגל להסתכל על מה הבן אדם מביא ולא מי הוא. ולגבי המחבר של הספר הזה, שהוא גם המחבר של
היצירה הגדולה שנקראת המסר של הגרל באור האמת, שבית הספר מבוסס עליה, כשאתה לומד את היצירה הזאת, או אפילו כשאתה קורא רק את הספרון הקטן הזה, עם הזמן אתה תדע מי הבן אדם שכתב את זה. כן? אבל שוב, הבן אדם הוא לא משנה. אנחנו צריכים להפסיק להתעסק בבני אדם, ולהתעסק במה הם מביאים. בסוף אני חושב שבוחנים את התכנים בשקט, אז מגיעים בסוף למסקנה האישית, כל אחד עושה מה שהוא רוצה, בסופו של דבר כל אחד מחליט, אבל זה שוב מחזיר אותנו לאקטיביות הרוחנית, שכל אחד מאיתנו נדרש להפעיל בתוכו. לא משנה עם איזה תוכן הוא נתקל, או לא משנה מה הוא קורא, בסוף לראות האם זה מדבר אל הרוח שלי, האם זה מצית בי משהו שמכוון אותי לכוונה יותר גדולה, להסתכל בעצם על אלוהים. בספר הזה יש אמת, אבל כל אחד צריך להזיע כדי שהאמת הזאת תהפוך להיות חלק ממנו. וכשאני אומרת אמת, אני לא מתכוונת לאמיתות סובייקטיביות, כן? אנחנו התרגלנו לדבר על האמת, שאין אמת אחת, כי הפוסט-מודרניזם לימד אותנו שכל אחד בעצם יכול לבחור מה שמתאים לו. אז מה שאני אומרת זה שלכל אדם יש מסע ייחודי, שאין שני לו, כן? כמו שטביעת האצבע שלנו ייחודית, אז ככה טביעת הרוח שלנו ייחודית. וכל אדם צריך באמת לעשות מסע שהוא ייחודי. אבל בתוך המסע הזה יש חוקים, שכדאי שאנחנו נכיר אותם, זה חוקי הבריאה. ונעשה את המסע הייחודי שלנו בתוכם. אבל עדיין, האמת הזאת, האמת הגדולה הזאת, זה לא משהו שאני יכולה לתת, או אף אחד יכול לתת. אדם צריך להיות באקטיביות רוחנית, אקטיביות פנימית, לגלות את זה, לחוות את זה בחיים שלו, ואז זה יהפוך להיות שלו. בדיוק כמו שחופש זה לא דבר שאתה יכול לתת למישהו, ואושר זה לא דבר שאתה יכול לתת, אלא דברים שאתה יכול לכוון אליהם. ואם אדם הולך את הדרך, את המסע הייחודי שלו, אז בסוף הם יהפכו להיות נכסים של הרוח שלו. חגית, תודה רבה לך. תודה רבה אלעד. אנחנו מזמינים את כל מי שככה הדברים, הציטוטים, השיתופים שלנו נגעו בו, להיכנס לאתר שלנו, לרכוש את הספר של 10 הדיברות, של Alma School of Humanity, ולהתחיל את המסע הזה בעצמו מתוך חוויה אישית. אוקיי. תודה. תודה רבה אלעד, להתראות.